אתמול ראיינתי את עופר שכטר, מנכ"ל רשת קניוני פרומול, בניהול פרומול. הם מנהלים מעל 30 מרכזים מסחרים שונים. הוא היה מנכ"ל קניוני ביג, והתחיל בתחנת דלק. ואחד הדברים שלמדתי ממנו, אני מאוד אוהב ללמוד ככה מכל אחד שאני עושה איתו פודקאסט, הפודקאסט שלנו סקסספול, מי שעוד לא עוקב אז שייכנס בספוטיפיי ויסתכל, זה שהוא לקח על עצמו סוג של מצווה, והמצווה היא לא מצווה גדולה, משהו שכל אחד מכם יכול לעשות. באותו רגע שהוא סיפר לי את זה, זה היה נשמע משהו מאוד שטותי, אבל שמתי לב שזה השפיע עליי כבר היום בבוקר, והתחלתי לקיים את אותה מצווה כמוהו. והמצווה היא ממש פשוטה. הוא אמר שהוא לקח על עצמו לעשות את העולם קצת יותר טוב. שאלתי אותו איך, הוא אומר, תשמע, אני נוסע 60,000 קילומטר בשנה, אני דואג במהלך היום לתת 5 פעמים זכות קדימה. אמרתי לו, מה, להולכי רגל? אומר, לא הולכי רגל, למישהו שמנסה להשתלב בכביש, למישהו שמנסה לעקוף את הטור ואני נותן לו להיכנס. זה היה נשמע די שטותי באותו רגע, אבל חשבתי על זה, ואם כל אחד מאיתנו היה קצת יותר נחמד לאחרים, העולם שלנו היה נראה הרבה יותר טוב. ומשהו מדהים קרה, בגלל שהוא סיפר לי את מה שהוא סיפר, שמתי לב היום שכל פעם שמישהו רצה להשתלב או להיכנס, גם אם הוא לא ביקש רשות וגם הוא עשה את זה בחוצפה או גנב את התור, נתתי לו. ובכל פעם שנתתי לו, אני הרגשתי יותר טוב. זאת אומרת, מעבר לעובדה שאני אפשרתי לו להיכנס, לא חיכיתי לתודה שלו, אלא בגלל שאני עשיתי משהו טוב, אני הרגשתי יותר טוב. קחו על עצמכם איזושהי מצווה, אני חושב שהוא נתן לנו שיעור מאוד חשוב. כל אחד יכול לקחת על עצמו איזושהי מצווה, בין אם זה לתת זכות קדימה, או בין אם זה לעזור פעם ביום למישהו אחר, או בין אם זה לעזור לאיזה קשיש לחצות את הכביש, או לתרום פעם ביום. זה בכלל לא משנה מה המצווה שלקחתם עליכם. אני לדוגמה החלטתי לקחת על עצמי מצווה בכל יום לעזור לבן אדם אחד, לעשות פגישה אחת בלי כסף, לתת עזרה לאיזה בן אדם שרוצה בעסק שלו, סתם ככה. למה? כי יש לי את הידע ואת היכולת. קחו את היכולת שלכם, תחשבו מה אתם יכולים לעשות, ומדי יום תעסקו באותה מצווה. אם כל יום, כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו מצווה אחת קטנה, וכל אחד יתחיל לעשות את זה, תחשבו באיזה עולם אנחנו חיים. זה לא אומר דרך אגב שאני לא אעשה גם את הזכות קדימה. כבר היום אני חושב שאני ב4, והיום רק התחיל. אז יאללה חברים, אמצו לעצמכם מצווה, משהו שעושה לכם טוב, ולכו לעזור לאחרים. ביי ביי.